תתחיל עוד פעם, אין דבר. הוא מכוון אותו יותר זמן, כי זו המשימה הראשונה שאנחנו עושים. אז שמנו לב בחוקים, שיננו את זה. לא, ראיתי, עשית את זה בסדר, אתה יכול לעשות עוד משימה, אין בעיה. אין דבר, אין דבר. ועכשיו אפשר... תעשה לנו אחד עם חיישן צבע. חיישן צבע בעיקרון תהיה המשימה הראשונה שלנו. בסדר. תוכלו לתאר לנו איזשהו מנגנון מורכב מבחינתכם? מנגנון? תוכלו לתאר את המנגנון של ההנאה למשל? איזה... טוב, יש לך עוד משהו לספר לנו?